איזה כיף, חבר'ה, אנחנו פה הולכים לנו ב... לאורכו של ערוץ הנאמן, תראו איזה יופי, מהמם. כאן ככה רואים שהמורה לשלח לא יודע לצלם עם עוד סלפי. דבורה, הנה גם אנחנו ביחד פה. איזה כיף, אופר, איזה יום נפלא. מקסים, זכינו במזג אוויר. פשוט ראינו פה את העץ הזה, שהיה מקסים, האקליפטוס היבש, תראו איזה יופי. ואנחנו יכולים לעלות פה ככה למעלה, על הגבעת הצפית. ולראות את הנחל, ממש ממש יפה. בואו, בואו. זה כיף לטייל מהקורסה, אה? הנה. תראו איזה יופי, רואים את החסידות ברקע? אופה. בואו נראה. אופה, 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 מצלדג. רואים אותו? לא יודע אם הצלחנו לראות אותו. רואים? איזה יופי, ננסה לתפוס אותו באמבוש, נראה איפה הוא יהיה. איזה יופי, זכינו. אז אני הולך אל דבורה, שם למטה, ממשיכים את המסלול, הולכים לדבר קצת על הביצות, שיהיה לנו מעניין. יאללה ביי.